פטיש מסמר, ניקח מהר, בני סוכה לקנות בנים, כל שני בנות. נו, די, נו, באמת, מה אנחנו עושים? מה עושים? תוכנית לסוכות, מה הבעיה? מה הבעיה? הבעיה שהשיר הזה מאפן, אנחנו נראים מאפן והסוכה הזו מאפנה. וואו. עד הסוכה, זאת יודעת כמה זמן אני כבר עובד עליה? עובד עליה? אתה מדבר איתי על 4 קרישים, סכך ו2 קישוטים וחצי? את רואה את השרשרת הזאתי? כן. אני בעצמי גזרתי רצועה מהעיתון. חיברת אותם ביחד. יופי, נו פורמן, באמת, זה הכי לא השקעה. זה לא השקעה? תגידי, מה נראה לך שבני ישראל שהלכו במדבר ובנו סוכות שמו פוסטרים של נינט? לא, אבל מה אתה חושב שבישראל של 2007 אם היינו צריכים לחיות שבוע בסוכה ככה הייתה נראית? כן. אין מצב. ואני גם מבטיחה לך שכל הסוכות שאנחנו הולכים לראות היום, בטוח בנו אותן הרבה יותר עכשוויות ומקוריות ומודרניות מהסוכה הזו. תקשיבי, ראית סוכה אחת, ראית את כולן. כולם היום בונים סוכות כמו שלי. בוא נתערב. בואי, אם אנחנו הולכים היום בכל הסוכות שנהיה והן נראות כמו שלי, אני אמנצח. סבבה. ואם כל הסוכות שאנחנו הולכים אליהן יהיו מודרניות ועכשוויות, אז אני המנצחת. יאללה, סגור. יאללה, לא נתערבים. צדק. מה צדק, תגידי? מה אני אעשה עם צדק? אז מרגש פיצה.